כבוד מבקר המדינה, כשמחליטים על ישיבת חירום בנושא הפשיעה ומשתתפים בישיבה הזו פחות מ10 מחברי הקואליציה, זה חלק מהגזענות הישראלית בנושא הפשיעה בקרב האוכלוסייה הערבית. כשמגינים על עמירם בן אוליאל, רוצח משפחת דוואבשי, שרצח ושרף את המשפחה, מספר חברי קואליציה יותר ממספרם בישיבה זו, שבישיבה זו יש 1, 2, 3, 4 חברי כנסת מהקואליציה. הפשיעה בקרב האוכלוסייה הערבית היא מבית היוצר של הגזענות הישראלית. כשמאשימים את התרבות שלנו, מפכ"ל המשטרה מאשים את התרבות שלנו, אבל הוא לא טורח לשאול את עצמו את השאלה הבסיסית, למה אחוז הנרצחים הערבים מאז שנת 1948 עד שנת 2000 היה 4.9% מהנרצחים במדינה, ולמה אחוז הנרצחים עלה בצורה הנפשעת הזו מאז שנת 2000 והלאה. הוא לא טורח לשאול את עצמו את השאלה הבסיסית, למה מספר הנרצחים הפלסטינים בגדה המערבית, בעזה, בירדן, הוא פחות מ-20% ממספר הנרצחים הפלסטינים בתוך מדינת ישראל.